ויש בו 9 משבצות. בכל פעם דור עכשיו תיקח פתק, תפתח אותו ותקריא לכם את השם. למי שיהיה לו את השם על הלוח, הוא מסמן וי. נגיד אם עכשיו דור פתחה את השם ונגיד היה לבן. אז כל מי שיש לו לבן על הדף, מסמן וי על לבן. ברגע שבן אדם... ארצ'ו! אני רוצה להוציא חברים. אחד להמשיך ללכת